עכשיו, מה בעברית? אז בעברית גם כן, במקרא, אם תנסו למצוא באילו הקשרים מופיעה המילה והתוודה או להתוודות, אך ורק לפני השם. אין וידוי לפני אנשים. הוידוי הוא תמיד לפני השם, גם במקרא, גם בלשון חז"ל. אבל בעברית שלנו, למשל, סתם מצאתי במרשתת משפט כזה, עורך דין התוודה במשטרה, גנבתי כ-14 מיליון שקל מלקוחותיי. אני חושב שהוא הוסיף אחר כך בקטנה, אבל... כן? לא, התוודה זה מוכר היום, אומרים את זה הרבה. כן. הוא התוודה, כן? והאפיפיור, האפיפיור התוודה, אבל לא לפני הקדוש ברוך הוא, האפיפיור התוודה, מתקשה להבין מדוע אלוהים בחר בי. זה אופייני לאפיפיור שלנו היום, שהוא באמת אדם נחמד, והוא צנוע, כן? אז הוא לא מבין למה אלוהים בחר בו. אז אתם רואים, זאת אומרת, קורה גם לא רק בעברית. כן. אז עכשיו,